מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג איך מכינים זר מקסים מכדורי שוקולד, ציפוי שוקולדי וסוכריות, שמים בדלי פלסטיק או בספל מג קרמיקה, ויש לכם יופי של זר למתנות, לשבתות, לחגים, לט"ו בשבט נעים. אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליקרביץ, והיום אנחנו נכין זר מתוק, מיסה של כדורי שוקולד. יהיה מאוד יפה להגשה, להביא מתנה, לאירועים, לחגים כמו ט"ו בשבט, מה שאתם רוצים, ויש לכם משהו מקסים וקל להכנה, שאתם גם יכולים להכין עם ילדים, וגם לבד, ככה בכיף לעצמכם. אז מה שאני צריכה, 400 גרם של ביסקוויטים, זאת חבילה וחצי, אוקיי? ביסקוויטים פטיבר. אני שמה באיזה שקית שאני רוצה ככה, אפשר בשקית סנדוויץ' כפולה, צריך לשים את הכל, אבל כדי שזה יהיה לי יותר קל, אני אכין את זה בפעמיים, או שפשוט אתם ככה טוחנים לככה עיגולים דקים במעבד המזון. אז זה לשיקולכם, מי שרוצה במעבד או כך בעזרת מערוך, או אפילו פטיש של שניצל גם אפשר. אז ממש לפירורים קטנים, לא יותר מדי קטנים, לא תחון כמו אבקה. אוקיי, אז אני ככה אמשיך גם עם החבילה הזו, ותכף נמשיך לנו. לאחר שהכנתי פירורים מהעוגיות שלנו, כך, אני לוקחת סיר. בסיר אני שמה סוכר לבן, 3/4 כוס, זה 100 גרם, אוקיי? עוד אני מוסיפה חלב, שלוש רבעי כוס, זה 130 גרם. יש לי כאן 100 גרם של שוקולד מריר, אפשר גם חלב. אז טבלה רגילה, לא חייבים כך, אני קניתי באריזה כזו גדולה, אוקיי? אז כל שוקולד מטבלה רגילה, טבלה אחת. חמאה 100 גרם. חפיסה אחת של חמאה. חפיסה קטנה, כן? זה 100 גרם. עוד אני מוסיפה תמצית טרום. אפשר גם וניל. פקק אחד. אבל לא חייבים. מי שאוהב טרום זה מעולה. אני מוסיפה גם קקאו, יש לי כאן קקאו כהה, אבל אתם יכולים כל קקאו שהוא. כפית, 2, ועוד כפית שטוחה, בערך 2.5 כפיות. עכשיו אני שמה את הסיר על אש, כל גז רגיל, ואני מערבבת עד שהעיסה מומסת, הסוכר מומס, החמאה מומסת, לערבב כל הזמן כדי שזה לא יישרף, אוקיי? התחתית יכולה להישרף ואז יהיה טעם שרוף לעיסה, וזה ממש לא כיף. עכשיו, מי שרוצה להכין את זה בגרסה הפרווה, אז שוקולד מריר, נשאר שוקולד מריר, במקום חמאה שמים מרגרינה, ובמקום חלב שמנת צמחית, או אפילו חלב קוקוס, או חלב אורז, או חלב סויה. אז אנחנו ככה מערבבים עד שהכל מומס ומגיע לרתיחה, כמעט רתיחה. זהו, הכל מומס ויפה. לקבות את הגז, קיביתי את הגז, אפשר להוריד את זה מהגז,
כעת אנחנו מוסיפים את העוגיות שלנו. אם אתם רוצים להעביר לקערה את העוגיות ולשפוך עליהם את העיסה, זה אפשרי. לא צריך לבשל את זה עכשיו. להוריד מהגז. שמתי בפעמיים שיהיה לי יותר קל להרבב, כי לא החלפתי לקערה, לא צריך ללכלך קערות, רק אם יש לכם סיר קטן. אוקיי, אז ממש אני מערבבת היטב עד שהכל העוגיות מצופות עם השוקולד שלנו, ותכף נתחיל להכין את הזר היפה שלנו. אוקיי, אז ממש ממש היטב היטב להרבב. כך, העיסה מוכנה, אפשר לקרר אותה בחוץ, לא במקרר, כי אנחנו צריכים לעבוד איתה. יש לי כאן דלי שהשגתי מחנות של חומרי קונדיטוריה, ויש גם בחנויות של יצירה, ככה לגנים. עכשיו, מי שלא משיג, יש כל מיני צבעים. יכול בכוס רגילה, אוקיי? תראו גם מה השגתי, משהו חמוד, מאותה חנות, מהדרים קטנים. שאפשר להתקוע, ומי שאין לו שיתקע כפית, הכל בסדר. אני אקח נייר אפייה, כי אני לא רוצה מגע בין הדלי לאוכל שלנו. במג, בכוס הספל, לא חייבים, אוקיי? לשים נייר, וגם אפשר אחר כך לשלוף את המג יותר בקלות החוצה. את הכדורי שוקולד, הם מתקשים, אז אפשר לשלוף את זה החוצה, להפוך והכל ככה יוצא מחליק. כך, אוקיי, אפשר עוד טיפה. העיקר שלא יראו את זה כל כך מבצבץ, שלא יראו את הנייר. אפשר גם ניילון נצמד, אבל הפונץ' יכול להידבק. פשוט אני אקח מהעיסה שלנו, ואני אמלא. אפשר, מי שרוצה שזה יספיק ליותר ספלים, פשוט שישים בתחתית עוגיות, עוגיות פטיבר. ככה, נגיד חצי גובה של עוגיות, למלא, ואת החצי השני מעל פונץ', אז זה יספיק לו ליותר כמות של דליים או ספלים. אני צריכה כמובן להשאיר לי, שיהיה לי בשביל הזר, אז נשארו פה, וזה טוב מאוד. תראו זה חמוד, זה כמו אדמה ממש. לשים עוד טיפה ביסקוויטים פה, שיראה אדמה. אפשר גם לפורר ביסקוויטים. אוקיי? עכשיו אנחנו נעבור ליצור את העוגיות שלנו. אז או למלא בדלי, או בכוס, איזה שיש לכם. עכשיו כך, אני אצור עיגולים של כמו פונצ'ים. אחר כך אני רוצה קצת לקרר אותם ולטבול את המקל בשוקולד. יש לי כאן קסמים, כן? לטבול בשוקולד וכך להצמיד כדי שהכדור שוקולד לא ייפול מהמקום. אוקיי? אז אני צריכה קודם לקרר אותם. אפשר טיפה במקפיא. זה ככה יחסוך לנו את זמן הקירור. אז אני אקח, אתם יכולים בכל גודל שאתם רוצים, מישמיש קטן. ממש לדחוס, שזה לא יתפורר. רואים? להניח על צלחת, עם נייר אפייה שלא ידבק. אפשר גם להכין צורה של אגס,
בערך, עם שפיץ, כמו חרוט יותר נכון. לדחוס שזה לא יתפורר לנו. אוקיי, אז יהיה פרח בצורת חרוט, שגם אחר כך אנחנו נצפה אותו. אז הכל לפי מה שאתם רוצים. אז תכינו פרחים. אני חושבת שבסביבות 8-9 פרחים זה בסדר. יותר קצרים, יותר ארוכים, כאילו מבחינת השיפוד, אפשר לחתוך אותו שזה יהיה סידור לא בגובה אחיד. אוקיי? אז אני מסיימת להכין, ואני שמה את זה במקפיא לכמה דקות, ובינתיים אני אכין את השוקולדים לטבילה. עכשיו את הדלי אפשר לשים טיפה במקרר, כדי שנוכל לנוץ את השיפודים, שהם לא יזוזו מהמקום. גם ככה זה לא זז, כי עד שאנחנו עובדים וזה, אז הם נתקעים טוב. אוקיי? אז תמשיכו ככה עם הפונצ'ים שלנו, ונמשיך. עכשיו מי שרוצה להוסיף לעיסה אגוזי מלך, קצוצים, דק, צימוקים, מה שבא לכם תוסיפו. אז נתראה לאחר שזה, אלה מתקררים מעט, הפונצ'ים שלנו. עכשיו אני רוצה להכין את השוקולד המומס לציפוי הפונצ'ים. אז ככה, אני שמה בגז רגיל, ככה קערה עם מים. זה בן מרי, אפשר גם במיקרוגל. אני אקח כוס קרטון או כוס זכוכית. אני שמה בפנים שוקולד לבן. אתם לא חייבים שוקולד לבן או שוקולד חום. אתם יכולים רק צבע אחד, או פשוט לצבוע שוקולד לבן עם צבע מאכל שמתאים לשוקולד, או רק לעבוד עם שוקולד חום ולקשט אותו עם כל מיני ככה סוכריות צבעוניות או מה שיש לכם בבית. אז בערך ככה 3/4 אני שמה. כאן אני אשים שוקולד חום. זה תלוי כמה הכנתם. ובערך צריך כ-100 גרם שוקולד, בשביל 100-150 גרם שוקולד מצבע אחד, אם רק עושים צבע אחד, לעזר עצמו. אז אנחנו נחכה שזה מומס, ולכאן אני אשים עוד מעט צבע. יש לי צבע מאכל שמתאים ככה לשוקולד. אפשר גם להשאיר אותו לבן, פשוט לפזר סוכריות צבעוניות, זה מאוד מאוד יפה. אז נחכה שזה מומס, או במיקרוגל יותר קל, לשיקולכם. אז כך, שמתי בעוד כוס קרטון, כדי שהכוס לא תרטב לי, כי זה כוס קרטון, או שתכינו בכוס ספל, אוקיי? אני חושבת ש-200 גרם, 250 גרם שוקולד יספיקו לכל הפונצ'ים, כאילו רק מצבע אחד. אם לא עושים שני צבעים, אז רק מצבע אחד. אז זה מוכן. אני מורידה מהגז. לסגור את הגז. וללבן אני אוסיף. למי שאין לבן לא צריך, שיכין רק מחום, ויש סוכריות צבעוניות שאפשר לפזר אותן, או אפילו הרגולות הרגילות. יש כל מיני סוכריות צבעוניות, ככה מיטליות, שאפשר להשיג בחנויות או אפילו באתרי האינטרנט. זה מאוד יפה. או אפילו אגוזים קצוצים, קוקוס קלוי, מה שאתם רוצים. אתם מכינים. אז אני אקח לי מעט מהצבע האדום. אתם
אתם יכולים להכין ורוד, יותר אדמדם, לפי הגוונים שאתם רוצים תשחקו. ויש גם להשיג שוקולד רובי שהוא בצבע ורוד. אז אתם יכולים להמיס שוקולד רובי שיש בכל סופר. אוקיי? אז תלוי איזה צבע אתם רוצים להגיע. אני רוצה צבע יותר כהה. בגוון הזה, כל אחד לפי שיקולו. אוקיי, עכשיו לעיסה הזאת אני מוסיפה שמן, שזה לא יהיה יותר מדי נוקשה, שמן קנולה או חמניות. אני לא רוצה ציפוי יותר מדי כזה מתקשה וקשה וקשה לפצח. אז מה שיש, שמן קנולה או חמניות ל-150 גרם כפית ועוד חצי, כפית וחצי, ואני מערבבת היטב. חייבים שלא יהיו כאן משקעים של שמן. עכשיו הכנתי את זה בכוונה בכוס כזו. אתם יודעים למה? כי אני רוצה בעצם לטבול בכיף עד למטה את הפונצ'ים שלנו, שיהיה קל לטבילה, שכל הפונץ' ייכנס ככה בנוחות. עכשיו זה השוקולד המריר שלי, עדיין אני לא מדללת אותו עם שמן כמו שעשיתי עם השוקולד הלבן. אני לוקחת שיפוד ואת הקצה טובלת בשוקולד, וזה שוקולד קשה, קשה יותר מהשוקולד המדולל, ואני בוחרת צד כך כדי שזה יצמד, שזה לא ייפול לנו בזמן הטבילה. אתם רואים? ועוד מעט אני אדלל את זה. הפונצ'ים היו במקרר משהו כמו רבע שעה. אפשר גם להכניס את זה למקפיא, ואז זה מזרז את זה יותר. אבל לא להרבה זמן, שזה לא יקפא לגמרי, אתם לא תוכלו לעבוד, לשים את השיפוד בתוך הפונצ'ים, זה כל כך קשה. אוקיי? אז כך לסיים את הכל. עכשיו, כדי ליצור פונצ'ים יפים, אפשר להרטיב את הידיים עם מי ברז מעט, ואז מה שקורה, הפונצ'ים מקבלים ככה יותר חלקות, יותר יפים. אז את זה אני יכולה לשים במקפיא לכמה דקות כדי שהקיסם יצמד, יתקשה עם השוקולד על הפונצ'ים שלנו, כדי שנוכל לעבוד. ואם אתם רואים שאפשר בכל אופן לטבול אותם בלי שזה ייפול, אז זה גם בסדר. אז זה ילך למקפיא. בינתיים את השוקולד הזה אני לוקחת שמן קנולה או חמניות, ואני מדללת אותו, לא צריכה אותו כל כך סמיך, כי אחר כך הביס מאוד סמיך, בערך כפית וחצי ל-150 גרם. זהו, לערבב היטב שהכל יהיה מעורבב היטב עם השמן והשוקולד, שלא יהיו לנו משקעים. אוקיי? בצורה הזו. וזהו, אנחנו נשים את זה לאיזה דקה שתיים במקרר את הפונצ'ים ונעבוד איתם, נטבול את את הכל. תכינו סוכריות, תכינו מזרה, תכינו אגוזים קצוצים, ברס, מה שבא לכם. הכל, ונתחיל ככה לעשות חגיגה עם זה. אוקיי, זה יצא לאחר כשתי דקות מהמקפיא, תראו את השוקולד
כבר קשה. אז אני אקח, אני יכולה מה שאני רוצה. אני לוקחת את הצורה הארוכה ואני תובלת אותה בשוקולד שלנו. לערבב כמובן היטב את השוקולד. ככה עד למטה. אפשר, מי שרוצה, לצפות פעמיים. אוקיי? אני מורידה את העודפים. עכשיו אתם יכולים להניח את זה ישר בתוך הציץ ואחר כך לקשט, או פשוט עכשיו לקחת איזה סוכריות שאתם רוצים. זה נתפס קצת כי זה, אתם רואים, זה נהיה מט כי זה כפו. סוכריות, יש לי כאלו, אתם רואים? אז צריך לעשות את זה כל עוד שזה ככה רך, אחרת זה לא יתפס לכם. אוקיי? אז מה שאתם רוצים. כך בצורה הזו גם. ואם אתם רוצים לקצר, אתם רואים, אם אתם רוצים לקצר, שזה לא יהיה כל כך ארוך, או עם מספריים, או פשוט כך, לתקוע באדמה בצורה הזו. ואני ממשיכה, תראו זה חמוד, אתם רואים איזה זר יפה. אוקיי, עכשיו נלך לשוקולד, לערבב היטב שלא יהיו משקעים. אני אטבול בשוקולד צורה זו ואני מוציאה, להוציא עודפים בצורה זו. ואפשר לשים סוכריות אחרות. לתת לשוקולד ליפול למטה בצורה זו, כך. ואפשר סוכריות כאלו פרפריים. את הסוכריות העגולות שיש בכל סופר זה גם מצוין. תראו איזה סוכריות יש לי כאן, סגולות, מה שיש לכם תשימו. וכמובן הילדים, זה ממש כיף לתת להם כך ליצור. אז כל עוד שזה רך לשים, אחרת השוקולד פשוט מתקשה ולא תוכלו לשים. כן? אפשר גם מהסוכריות האלה, טיפה. שיהיה שמח. אוקיי, אז אני אחתוך קצת יותר גבוה מהשני ואני שמה. אוקיי, אז מה שאני אעשה, אני אמשיך לטבול. זהו, סיימתי כך להכין את כל הזר שלנו. עכשיו מי שרוצה כאן לשים קוקוס צבוע בירוק כמו דשא, יכול לשים. אפשר גם לקחת סרט ירוק, או פשוט מבצק סוכר לעשות פרחים ירוקים. זה סרט ירוק, אפשר לקשור לא בכל המקומות, אפילו לא פפיון. לקשור ככה. שזה ייתן לנו מין צבע ירוק. אפשר לחזק עוד טיפה עם עוד קשירה קטנה, אבל לא חייבים. אוקיי? ולחתוך. אוקיי?
נחזק. אוקיי? וכך להמשיך בכל, כפי שאתם רוצים. אתם לא חייבים. ומי שרוצה לעשות פרחים קטנים כאן בדשא אפשר, את העת שיש לנו, אפשר לתקוע איפה שרוצים, אבל לא חייבים. אוקיי? אז זה לשיקולכם. ואני עוד מעט אצלם לכם את זה שסיימנו כך לקשט, ותראו איזה כיף. אז תודה רבה לכולכם. אני ליהי קרביץ ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן. תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה. את זה שומרים במקרר כמובן. אפשר יום בחוץ, אבל לא ביום חם, אחרת השוקולד יכול ככה להתרכך, וזה לא הכי כיף. אוקיי? תראו איזה כיף. זר יפה. אפשר לטוף בנייר צלופן. ויש לנו מתנה מאוד יפה ומקורית שלכם, שאתם יכולים להכין גם עם הילדים. ותראו כמה כיף ויפה וטעים. אז תודה רבה לכולכם, ונתראה בסרטון הבא. להתראות. ביי ביי.